שאימא שלי, שהיא נכה, מגיעה לפה אליי, עם תו נכה על האוטו, חנתה פה על המדרכה, במקום שבאמת לא מפריע לאף אחד, ויש פה מקום להלכי רגל, לעגלות. הרי מדרכה מסתיימת פה כך שהיא לא חוסמת איזשהו מעבר. כבר 4 דוחות קיבלנו על החנייה הזו במקום הזה. זה הבניין, לכאן היא צריכה להגיע בסופו של דבר, ואין מקום אחר לחנות בו שהיא תוכל לעבור בבטחה את הכביש.